שלום אורן חזן. שלום. שלום וברכה. ברוכה הבאה לאריאל. ברוכה הבאה לעיר שאנחנו נחזיר אותה להיות בירת השומרון. איך מרגיש לך עד עכשיו כל הבחירות האלה? וואי, אנרגיות מטורפות פה. אנחנו בהחלט בעיני. למרות שמנומנם בארץ, אבל אצלכם פה זה סוער. מערכת הבחירות באריאל בהחלט סוערת. אם הממוצע הארצי עומד על 17% ברחבי הארץ, פה הוא למעלה מ-30%. אחוזי בחירה גבוהים מאוד, ואני חושב שזה נובע מסיבה אחת ברורה, הציבור רוצה שינוי, והוא יוצא להצביע, רוצה לצאת להצביע בהמוניו. יש דבר אחד שמטריד פה את כולם, ויש דבר אחד שיוכיח למה אנחנו צריכים להוביל את השינוי, ולמה אתם שעוד לא יצאתם להצביע, תגיעו להצביע. אנחנו הולכים להגיד לכולם, כל פעם, וכל יום, וכל רגע, מה אנחנו עושים טוב. יתר המועמדים בהיסטריה, אז הם לא מפסיקים להכפיש, להעליב, לחפש איך לפגוע. מה הכי חשוב לכם לקדם פה, באריאל, עכשיו בראש הסדר העדיפויות? שאלה מאוד פשוטה, והתשובה עליה היא פשוטה עוד יותר. מה שחשוב זה קודם כל שהעיר הזאת תחזור להיות בירת השומרון, להחזיר לפה את משרדי הממשלה, לשפר את הכניסה, גם מבחינה... בכניסה יש הרבה פלסטינאים, יש שם איזה פונדק, ערבים, תחושת ביטחון מאוד לא... קטסטרופה, פשוט קטסטרופה. ישבו פה אנשים ברשות המקומית כל כך הרבה זמן, כולם מתמודדים היום, שוב, גם כאן הם מתעסקים בעלבונות ולא בעשייה, ובמקום לתקן, לשפר, לדאוג לנו התושבים, לא רק בנירות, לא רק בנוחות, לא רק בגאווה, אלא בראש ובראשונה בביטחון, הם זנחו את כולנו בחזקת לא תעמוד על דם רעך. מספר פיגועים ששום דבר אחריהם לא השתנה. 7 באוקטובר, טבח נורא, שום דבר כאן לא השתנה. אז שואלת אותי מה אנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להחזיר את סדר היום באריאל לתושבי אריאל, צריכים להחזיר את העיר הזאת לידיים של התושבים כדי להרים אותה למעלה. היא הייתה פנינה כל כך יפה, והיא תחזור להיות פנינה יפה יותר. וכמו שבאת לפה עכשיו, אמרתי מה האנרגיות שלך, ואנשים מסביב דווקא עכשיו, באמצע היום, ממשיכים להרגיש את האנרגיה, כי הם מרגישים את הסחף ואת השינוי, ככה אנחנו נחיה באריאל גם ביום שאחרי הבחירות. מה עם הדתיים? אין פה ישיבה, אין פה אולפנה. בכל עיר הכי קטנה שיש, יש אולפנה וישיבה, מוסדות לציבור הדתי, שעד כיתה ו' הם יכולים להיות פה, ואחר כך הם צריכים למצוא את עצמם בחוץ. תראי, דבר מדהים, את רואה את בית הספר שנמצא מבעד לעצים האלה, זה בית הספר הדתי באריאל. הוריי הקימו אותו, הייתי מחזור א' בבית הספר הדתי באריאל. מאז עברו הרבה ימים, אבל דבר אחד קרה, אותם מועמדים שרצים היום פשוט השביתו פה את המגזר הדתי ולא נתנו לו מסגרת חינוכית הולמת. אנחנו מתכוונים לשמור על העיר הזאת כעיר לכולם, תהיה פה ישיבה ותהיה פה אולפנה ויהיה פה חינוך בלתי פורמלי לציבור הדתי, עיר לכולם, עיר מעורבת, עיר שיש במקום לדתיים ולחילוניים. שלום, אז אנחנו פה עם המטה של יאיר שטבון, איזה ומספר 2 שירה דקל קץ. אז בואו תספרו לי קצת מה אתם רוצים להביא, איזה שינויים אתם רוצים להכניס פה לעיר ואיזה ראש חדש. בואו נשמע אתכם. קודם כל נגיד דבר מאוד מאוד ברור. אנחנו רוצים קודם כל לשנות תפיסה. צריך לשנות תפיסה לפני שמדברים על כולם מבטיחים כמעט את אותם הבטחות. בסוף אנחנו רוצים לצאת מהבינוניות, לצאת למצוינות, לדבר שפה של ניצחון חזק. אנחנו לא מוכנים יותר לחזור לשישי, לעשירי, לפלוג, לסכסכנות שהייתה בכל הארץ, אבל גם בעיר אריאל זה הגיע. אנחנו שיצאנו מעולם המילואים, המילואימניקים לא מוכנים לחזור לשם, רוצים פעם אחת אחדות, אבל פעם שנייה גם ניצחון. ולנצח זה לא רק בקרב, לנצח זה בחינוך, לנצח זה בתרבות ופנאי, לנצח זה בתשתיות ותחבורה, והעיר הזאת זה העיר הכי מדהימה בארץ, הכי מדהימה בארץ, אבל הגיע הזמן לממש את הפוטנציאל שלה, ואנחנו רוצים להעיף אותה למעלה, וזה מה שאנחנו עושים, החבורה הנפלאה. אז בואי תספרי לי, מאיזה תחום את מגיעה? אני מגיעה מרשויות מקומיות, 26 שנה רק ברשויות, נכון להיום אני מנכ"לית של אשכול רשויות, לפני זה הייתי מנכ"לית עירייה, הרבה מאוד שנים במגזר הציבורי, אני מביאה גם ניסיון ניהולי, גם ניסיון בהובלה של פרויקטים, גם בחינוך, גם בקהילה, אבל גם בתחומים אחרים, ואני בעצם בשנים האחרונות בעיקר מתמחה בשיתוף פעולה אזורי, שזה מה שאנחנו רוצים. את מפה? בעצם את גרה, כמה שנים את גרה פה? אני גרה פה מעל 20 שנה, אבל אני למדתי פה. למדתי מגיל 12 פה במסגרות חינוך, כי אני גרתי בשומרון, אז אני הרבה מאוד שנים באריאל, בעשייה החברתית, במעורבות, בכל מה שאפשר. וואו, יפה. אז באמת אתה הגעת ישירות מחאן יונס לתוך הבחירות פה, וזה לא קל. זה שיש לך כזה מטה מדהים שבאמת יכל להחזיר אותך ל... האמת שזה מדהים, שיש פה בתקופה שאתה לא מנהל קמפיין באופן ישיר, שיש חבורה כזאת נפנאה שמנהלת את הקמפיין ומריצה קדימה, זה משהו נפלא. את שואלת אותי איפה יותר קשה, בחאן יונס ופה, אני לא יודע לומר. בחאן יונס אפשר לומר שלפחות המטרה מאוד ברורה, כולם ביחד, אבל גם פה שיהיה ברור. זה עכשיו נראה אולי פירוד,
יום אחרי הבחירות, אני מבטיח כראש עיר לחבר את כולם. העיר הזאת תמיד הייתה מאוחדת. עכשיו היו ניסיונות קצת לפלג, אבל הרשימה שלנו, ואם תסתכלו רגע, קרן כהן, אני, יאיר, עמליה, אריה, ויש עוד הרבה שלא נמצאים פה, אבל מייצגים את כל הקשת, גם דתיים, גם חילונים, ותיקים, עולים, נשים, גברים. וזה בדיוק העיר שלנו, היא מדהימה בדיוק זה ככה. זה לא רק העיר שלנו, זה עם ישראל. צריך להגיד את זה, אנחנו לפעמים מתלבטים, ככה נראה עם ישראל. ממש. וואו, תצליחו, ממש, הצלחה למי? שלום, ערן. כמה שנים אתה גר פה באריאל? אריאל משנת 82. וואו. 40 שנה. וואו, אז מה חשוב לך? יש עכשיו הרבה מועמדים באריאל, באמת יש איזשהו שינוי מאוד גדול שעומד לקרות. מה שחשוב לי באמת זה שראש העיר שבאמת ייבחר יעשה פה שינוי, שלא יעשה פה אכיפה בררנית. שיהיה פה הוגן עם כל התושבים, והדבר הראשון שהכי חשוב בעיר זה הכניסה לעיר איך שהיא נראית, בית העלמין, שאין שם אוהל הספדים כמו שצריך, וכמובן שהעיר היא מאוד חשוכה, היא העיר מתח, צריך להעיר את העיר הזאת, להחליף תאורה, לסדר את העיר, שזה הדבר באמת חשוב, וכמובן התרבות, פורים, חנוכה, יום העצמאות, שבאריאל יהיה יותר שמח ויותר כיף, שאנשים לא יברחו מכאן לערים אחרות, ואני חושב שגם צריך יותר לפרגן לעסקים פה, יותר לדאוג ולראות איך אפשר לקדם עסקים, לעירייה שתביא להם יותר איזה בוסטר להצלחה, איזה משהו שיפתחו פה יותר עסקים טובים שיהיה פה לכולם. זה משהו. לפתוח פה יותר בתי ספר, לפתוח פה יותר חינוך יותר טוב, יותר חוגים, יותר אופציות שיהיה לנוער פה גם מה לעשות, כי הנוער פה מתנוון וכמובן גם עושה שטויות אם אין לו מה לעשות. וואו, הלוואי, תראו את השינוי, תודה רבה. שיהיה בהצלחה לכולם, ושהטוב ביותר יביא רק את ההצלחה לעיר הזאת.